סבתא, עכשיו אני מצלמת אותך בווידאו, שבעצם אני רוצה שמה? אז לא עם הכובע, זה לא יכירו אותי בכלל. לא יכירו? יכירו, לפי הכל. אז מה? אז איך את מרגישה פה במדבר? מצוין. כן? בינתיים. כן? כן, הלוואי הלאה ככה. כן? כיף לך עם הנכדים והנינים? נכון, אני רוצה באמת לאסוף את כולם ולעשות תמונה. כן? כן. באת בשביל התמונה בעצם? לא, באתי בשבילי גם. כן? בהחלט. ונחמד לך? מתי פעם אחרונה היית במדבר? אני בכלל עוד לא הייתי במדבר. כן? בפעם ראשונה? כן. בשביל זה אמרתי בשנה שעברה, אם הכל בסדר, אני השנה עושה סדר. כשסיפרתי לכולם, אמרו מה השתגעת בגילך? אמרתי, אין גיל. זה הכל הרצון האישי. נכון. זהו זה. נכון. סבתא, הגשמת לנו חלון. בזכותך אנחנו כולנו במדבר. נכון, נכון. עוד חסר קצת, אבל כמה שיש זה גם כן נחמד. מאוד נחמד. תגידי, את יודעת כבר איך קוראים לתינוק? לא יודעת. יום שישי נדע. את פעם משעה? כן. תגידי, את נשארת עד מחר עד יום שישי? עד יום שישי. אני לא יודעת, אסי רוצה מחר, היא רוצה לעשות מקלחת. אפשר לעשות פה מקלחת. את תעשי פה מקלחת, סבתא? אני לא יודעת, אני עושה כל מה שאתם עושים. נראה, יהיה בסדר. עכשיו אני מורידה את הכובע. טוב, אז עכשיו יהיה אפשר לזהות, עד עכשיו לא זיהו. יהיה בסדר. אבל נחמד עם הכובע, טוב לי. זה כובע שלי, את יודעת, סבתא? כן. יפה מאוד יפה לך. תראי, אני פעם ראשונה במקומות כאלה. את טיילת אמיתית. נכון. מקווה שאני ארגיש טוב, בינתיים הכל בסדר. תגידי, את מצלמת אותי כל הזמן? זהו, עד עכשיו. אני כבר מזמן לא צילמו אותי כל כך קרוב. כן? נכון. ומה הבעיה שמצלמים קרוב? כי ממש רחוק, אז לא רואים שאני בת 94. מה אכפת לך שיראו שאת בת 94? בואי נגיד, אני לא נראית 94, נראי. איך באדם 94 נראה? בואי נגיד, לכל אחד לפי ההרגשה שלו. אני מרגישה למשל שאין לי גיל מסוים בכלל. אני גם לא מרגישה את גיל. זה תלוי דברים אישיים שזה בתוך הלב. וזהו. יהיה בסדר. תגידי, איפה אני אשמע את זה פעם? במחשב שלי. מנותו. תבואי לבקר אותי פעם, לראות בבית. נכון, נכון, יבוא. את יודעת, אני באה, מי שבא לקחת אותי. אני באה לקחת אותה. זהו, שמי שבא לקחת אותי, אני באה.